ולא כדי להתריס, אנחנו מרגישים פה בבית עם כולכם, אנחנו נפגשים כמעט על בסיס שבועי ומדברים. באנו כדי להזכיר את נתיב האבות. יש לנו שלושה חודשים, אנחנו חושבים שאפשר לנצח את העניין הזה יותר מאשר הפתרונות המוצעים כרגע, אבל אני חושב שלבית היהודי שאנחנו מרגישים פה בבית, אני חושב שאנחנו באותו כיוון, אני חושב שאפשר לנצח ולהצליח את הדבר הזה אידיאולוגית הרבה יותר גדול ונכון. שוב, אנחנו רוצים הסדרה של נתיב האבות, אנחנו חושבים שזה צריך להיות חלק מהעניין הזה. יש דרכים לעשות את זה, אנחנו יושבים ביחד, אנחנו חושבים, אנחנו רוצים שתובילו אותנו במאבק הזה. ולכן אנחנו פה, רק להזכיר. תודה.